אני מקווה שמה שאנחנו מדברים פה, הוא, הוא לא יהיה רק מילים בשבילכם, הוא באמת ייתן לכם רעיונות על איך אתם יכולים להתמודד במצבים שבהם האנרגיה שלכם מאוד ירודה. מצב רוח שלכם בקרשים, כן? אבל יש לכם עוגנים. מה שאני מראה לכם פה זה עוגנים, אוקיי? עוגן זה משהו בחיים שלנו שאנחנו יודעים בוודאות שהוא עושה לנו טוב ואנחנו כל פעם מחדש חוזרים אליו. אוקיי? אז זאת המטרה שלי כאן, אני מראה לכם כמה מהעוגנים שלי, תראו מה יכולים להיות העוגנים שלכם.